יש אצלכם בטופס, בסוף, חלק של חתימה. למה צריך חתימה? בטופס הצטרפות. למה צריך את החתימה? וזה אני בא בשביל הפרויקט הזה. זה עוד פרויקט אחר שהובילו חברי העמותה שראיתם אותה מקודם. יש בכל מקום, בציבורנו, הכוונה בציבור של עם ישראל, כשאני אומר הציבור שלנו, אני מתכוון לעם ישראל. יש בכל מקום פוליטיקות פנימיות, כאלה ואחרות. מפה עד להודעה חדשה, לצערנו הרב. והבעיה היא שהדרך היחידה להתמודד עם הדבר הזה עד היום, כשיש למישהו מחלוקת, הוא הולך לבית משפט של הערכאות, מה שנקרא. בדיוק זה שהרב יעקב אריאל אמר שאסור ללכת ללמוד בו בשום אופן. אז לשם כולנו הולכים כשיש לנו בסוף מחלוקת, באזרחי הזה. זה בסוף מה שקורה. וזאת בעיה שבסופו של דבר לא הולכים, וממילא נוצר מצב של מחלוקות אינסופיות, באגרופים. אז חברו חברי העמותה ואמרו, בואו נשים לזה סוף וליצור מצב, בואו נבנה חברה שיש בה מחויבות מראש לשלום. נבנה חברה, חברי בתי המדרש, סתם אנשים, שמחויבים מראש להיות במצב של שלום אחד עם השני. איך עושים את זה? על פי משפט. אין אפשרות שזה לא ילך ביחד. אז מה הם עשו? חברי העמותה שראיתם מקודם, בחרו חברי בית דין, ואמרו בואו נקבל אנחנו על עצמנו, אנחנו הציבור וכולם, נקבל על עצמנו מראש את המחויבות לבית הדין, באופן כזה שברגע שיש מחלוקת, אז אי אפשר, אז אנחנו יודעים שבית הדין הזה ישכין בינינו שלום. אנחנו מחויבים לדבר הזה. אז כדי שניצור את המחויבות הזאת, שאפילו אם לא נממש אותה, עצם המחויבות לשלום ולדין התורה שישכין שלום בינינו, זה בעצמו דבר גדול שעבורו שווה לחתום בסוף הטופס הצטרפות. כמובן שלא חייבים לכתוב שם את הסכום בהוראת קבע. אם כי אפשר. אלה חברי בית הדין לשלום שנבחרו על ידי חברי העמותה, ואני מזמין אתכם להצטרף, למלא את הטופס הצטרפות. תודה רבה.